זה הקבר של הרברט בנטוויץ', משפטן הדגול, מפורסם, החשוב. הוא היה משפטן של מונטיפיורי, של עשירי אנגליה. גדאג לכל האחוזה שלו באנגליה, אחוזת כרמל, כי הוא אהב את הכרמל וארץ ישראל. ועוד הרבה מאוד דברים. הבנות יותר, כי יש לו 10 בנות ובן אחד. אנחנו מכירים את ניטה בנטוויץ' שהגיעה לזיכרון יעקב, התחתנה עם רובן לנגל, היו להם ילדים, מצב מאוד מאוד קשה. אנחנו מכן חוזרת לבורא עולם בגילה הצעיר. ועוד הרבה סיפורים, גם סיפורי אהבה וסיפורים טרגיים שקשורים למשפחה. יש את נילי פרידלינדר, האחות הגדולה, שגם קיבלה חלק מנדבתה, ובניו. שעל שמו את בית דניאל. אז דניאל פרידלינדר, משפחה של בנטוויץ'. יש גם את טלמה בנטוויץ', תהפוך לטלמה ילין. כל כך הרבה מאוד דברים, והסיפור המוזיקלי, הסיפור הציוני, ועוד הרבה מאוד דברים. והאישה שושנה בת יוסף לבית סלומון, שבאה משפחה סמכתה צורדית, שהיא הייתה מוזיקאי ביניהם. לראות את אחוזת הקבר של המשפחה, ממש, בצפנות של הר הצופים, אוניברסיטה. שרה בנטוויץ', יוסף שלמה בנטוויץ', תראו למוזיקה פה, דניאל, לנבל, מיכאל, בסור יוסף בנטוויץ', שקראו על שמו של מיכאל בנטוויץ', מייסד שהגיע לזיכרון יעקב, יהודית שושנה פרידלינדר, הבת של ליליאן ושרה פרידלינדר. חלק מהם עדו לארצות הברית, עברו, הגיעו לארץ, עברו פה. כאן קברו של ישראל פרידלינדר זה בעלה של נילי פרידלינדר, האחות הגדולה, נרצח אי שם בדרכו לוועידה ציונית. רצילה גודארד, הבת של כרמל ושימון אגרנט. כרמל הייתה אחת הייתה הנכדה של ליליאן פרידלינדר וישראל פרידלינדר, והנכדה מתחתנת עם שמעון אגרנט, שידוע לנו מאוד אחרי יום כיפור בוועדה המפורסמת. והשיר שחקוק על קברו של הרברט בנטוויץ', שחנן בן ארי שר אותו, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, קטונתי מכל החסדים. כולנו קטונו, מי אנחנו? אז זה המקום, ממש בשולי האוניברסיטה, צופה לכל הכיוונים, הסיפור של משפחת בנטוויץ'.